כשאני אומר אני, למה אני מתכוון? מה בעצם אני אומר? אני זה רעיון שיש לי. ולכן אני מדבר, אני אומר אני, על הרעיון. אבל מעבר לרעיון יש מציאות. מה זה המציאות הזאת שאני קורא לה אני? זה לא הגוף שלי, הגוף הוא שלי. שלי זאת אומרת, יש מישהו ויש את הגוף. הוא לא המחשבה שלי, אני כל הזמן מחליף מחשבות. הוא לא הרגשות שלי, הרגשות שלי זה תגובה. יש לי תגובה למשהו או למישהו. אז זה גם לא אני. אז כשאני אומר אני, למה אני מתכוון? לא לגוף, לא לרגשות, לא למחשבות. אז מי אני? איפה אני? מה אני? אני אדם? או שאני שוכן בתוך אדם? אני קיים, או שאני רואה את היקום, ולכן אני חושב שאני קיים. איפה אני קיים? באיזה ממד אני קיים? לא בממד פיזי, ולא בזמן ולא במקום שאני קיים. כי כל הממדים הפיזיים, יש לי בשביליהם כלים כדי לדעת מה קורה בהם. יש לי מצלמה שקוראים לה עין, לכן אני יודע מה קורה בעולם הפיזי. בלי העין אני רואה מה קורה בעולם הפיזי, אז אני לא שם. הכלים מתרגמים משם לפה. איפה זה פה? שם אני יודע איפה זה. שם זה העולם הפיזי, איפה שהכלים של הגוף, החושים, מתרגמים את המציאות. אני שומע, זה קורה שם. אני רואה, יש משהו שם. וכן הריח, וכן הטעם, וכן המישוש. הכל מספר לי משם, אבל אני פה. איפה זה פה? ואם אני לא יודע איפה, אז איך אני יודע מי אני? איפה אני אמצא אותו, את האני הזה, שאני מחפש? אני מחפש את האני. האני לא מוצא אותו, למה? כי אני מחפש אותו במקום הלא נכון. אני מחפש אותו בעולם של מילים, בעולם של רעיונות. שם אני לא אמצא אותו, הוא לא קם שם. שם זה היצירה שלו. זה לא הוא. הוא מייצר מילים, מייצר רעיונות, מייצר משמעות. לא נמצא אותו שם. לא נמצא אותו ביצירה, ביצירה אולי נכיר, אבל לא נמצא. אני לא שם, אני לא בעולם של מילים, אני לא בעולם של רעיונות, אני משתמש בהם, הם הכלים שלי. אז
אז איפה כן אני? הרי אני משמש את האני כל כך הרבה זמן, כל כך הרבה שנים, שהיינו משערים לעצמנו שאני מכיר אותו טוב טוב. כל הזמן מסתובב איתו, רואה כל מחשבה, כל הרגשה. אבל עדיין, בכל הדברים האלה, לא נמצא את האני. אני מעבר לכל הדברים האלה. כל הדברים האלה קורים בתוכי. כל העליות וכל הירידות, כל המשברים, כל האתגרים קורים בתוכי. אני מחזיק אותם, אני גדול מהם. אני זה בעל הרצון. אני, יש לו הרבה עדשות לפני שהוא מגיע להיות אני. יש הרבה שכבות שמלבישים את האני לפני שאני מכיר אותו. השכבות הראשונות כלליות, כולנו יש לנו את אותם שכבות. וזה הרוב. לכן אני יכול לדבר ואתם תבינו, כי בשכבות שאנחנו דומים, אני ואתה, אני ואת, שווים. יצאנו מאותו מקור, יש לנו את אותה הדשה על המציאות, אנחנו רואים אותו דבר, עד שמגיעים לשכבות המאוחרות יותר, איפה שמתפלגים המשפחות והאומות והשפות, והאמונות והתרבויות. שם אנחנו שונים, שם אנחנו לא מבינים אחד את השני. שם אנחנו צבענו את ההדשה המשותפת בצבעים שונים. ואני הוא שילוב של הדשות שאני לובש, שרק דרכו אני מכיר את האני. אם נקלף את כל השכבות, אז כולנו הוא. זה אותו אני שמסתתר בתוך כל אחד ואחד. השכבות של ההדשות בהתחלה שווים, כי הם ההדשות של הכלל, ובסוף שונים, ההדשות של הפרט, ההדשות של העם, ההדשות של הדת, האמונות, ההתנהגויות, ההרגלים שעוברים במשפחות, כל אלה ההדשות פרטיות, שם אנחנו לא שווים. כאשר אנחנו נלמד איך לנקות את ההדשה, אז כולנו שוב נראה את אותו מציאות. כי אז אהפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם. כאשר האני יתנקה, כאשר האני ישכח את השקרים שהוא יתלבש בהם. כי באמת אנחנו שווים, ואז כולנו מאמינים שקרים שונים. ושם השורש של כל המחלוקת. זה לא באמת, במקום של האמת כולנו שווים. כל המחלוקות זה בגלל שהם רבים על השקר של מי יותר נכון. בעולם של השקרים יש הרבה מחלוקת, כולם חושבים אחרת. כי השקר הוא לא מכוון לשום מקום, רק מוח האדם מגיע לשם. כאשר הדשות מתלבשות אחד על השני, הדשות שלא מכוונים למציאות,
מה שהם ראו ושמעו והבינו והאמינו, שלא היה מכוון, וכיסה על ההדשה של האמת שדרכה הנפש רואה. אז מי אני? אני זה הוא. אין עוד אני. יש רק אני אחד. אבל עם מה חיסיתי את האני שלי? איזה הדשות ציירתי לעצמי? שעל ידם האני הגדול יראה את המציאות. שם אנחנו שונים. מי אני? אני אתה. אתה אני. אני את, את כולם, כולנו אותו אחד, אבל מה הלבשנו אותו? שם אנחנו שונים. מה שיקרנו אליו? שם אנחנו שונים. מה הוא מאמין בנו? שבסוף יתחרט שהאמין בצורה הזאת. בזה אנחנו שונים. כל שאנחנו מנקים את ההדשות, וניקיון מגיע על ידי שאנחנו מנקים את המידות. כשאנחנו מנקים את המידות, ההדשות מתחילים להציק לנו. זו התקדמות. אז השקר כבר לא יושב לנו נכון בלב. אנחנו בסוג של משבר. והמשבר הזה הוא חיוני, הוא מוכח כדי שיתחיל התהליך של הניקיון, כדי שהמידות יתנקשו עם השקרים ויתחילו לנקות. וההתנקשות הזאת היא החוויה המרכזית כאשר אנחנו מתקדמים לקראת היעד. היעד הוא הדשה נקייה שבאמת רואה את המציאות. לא קל להכיל את המציאות במצב הנוכחי. ועל ידי ההתנקשות בין המידות והשקרים, הנפש מתפתחת כדי להכיל את המציאות. בתוך הגוף. שנפש תכיר את האמת גם כאשר היא עדיין לבושה ההדשה הכוללת שהיא הגוף, ששם רשמנו את כל ההדשות ושם אנחנו זוכרים את עצמנו ממש בחלקיקים הפיזיים. החלקיקים האלה הם אלוהיים, הם חיים, בתוכם עובר חיים, הם קשורים לעולם העליון בצורה ישירה. וכאשר החלקיקים האלה מאירים את התודעה שלנו, אם הם לא מכוונים נכון, משם מתחיל לצאת החלק המלוכלך של הבריאה. שמשם, אם יש שם רוחות רעות שמתייצרות בתודעה, חוזר הכללה בתוך המערכת ומשפיע על כל הארץ. ודרך הארץ על כל המערכת של הכוכבים והמזלות. וכאשר התודעה ברוח טובה, ברוח מכוון, כאשר יש איזון בין הכלים שמייצרים את התודעה, אז יצא ברכה לכל העולמות. ואז האני הגדול מתפאר בנו, ממש בתוכנו, ממש בתוך
החלקיקים ששם הוא מייצר אותם, שם הוא מתפעל. וכאשר הוא מתפאר, כל המלאכים נותנים כבוד. זאת אומרת שיש שמירה, שאין שום כוח שיכול להזיק למקום הזה ששם מתפאר הבורא. אין שום כוח שיכול להזיק לעם הזה ששם מתפאר הבורא. כי שם אני, באמת אני, ואז אני שומר על עצמו. ואז רק באדם כזה, רק בעם כזה, יכול להיות התגלות השכינה. התגלות השכינה, זאת אומרת התגלות של האני, שהייחוד, הכוח שמתייחד בכל העולמות, יכול לחיות בלב האיש הזה. למה? כי הוא בעצמו לא מתנגד למי שעשה אותו. כל זמן שאנחנו באיזשהו ויכוח עם הבורא, או אם אנחנו באיזשהו התנגדות, או יש לנו בקשה שהיא אחרת, אז אנחנו עדיין בתהליך של ההתיירדות, אבל אין שם עדיין ייחוד. אם יש לנו יחס אליו, אנחנו בתהליך של האיחוד. אם אין לנו יחס אליו, לא התחלנו את התהליך. אבל אם אנחנו מכירים את האני ששוכן בתוך כולם, רק אז אנחנו יכולים להיות בטלים אליו. וזו המשמעות של דבקות. דבקות זאת אומרת שהאני הקטן נדבק באני הגדול. אני הקטן שמתייצר בתוך המחשבה, מכיר שהוא בעצמו הוא ייצור של בן אדם, אבל הוא מחובר לאני שחי בתוך כולם, ואני הוא היחיד. מה שמייצר המחשבה זו מחשבה, זה לא אני. זה מחשבה שמייצג אותי, אבל זה לא אני, אני לא חי בעולם המחשבה. אני מעבר לעולם המחשבה, אני המקור, ושם אני, ושם כולנו אני. אז שם נמצא הייחוד במקום הזה. כל זמן שאני לא במקום הזה, אז כמה שאני מייחד במחשבה ואומר שכל העולמות וכל הכוחות וכל היקום וכל מה שקיים, הכל אחד, עדיין זה לא ייחוד שלם. למה? כי הלב המייחד הוא לא בתוך הייחוד. הלב המייחד הוא בחוץ. אם יש בחוץ, זה לא ייחוד. ייחוד צריך לכלול כל מה שקיים. כל מה שקיים זה כולל את מי שעושה את הייחוד. ואם זה לא כולל, אז זה לא ייחוד. אז כאשר אני מעורר את האני, זוכר שהוא לא שמי, הוא קדוש ונפרט ונבדל מעולם הגשמי, והוא קדוש והוא נפרד ונבדל מעולם הרגשי, והוא קדוש והוא נפרד מכל מחשבה,
מכל ציור, מכל חוויה, מכל אנרגיה. ומעבר לכל זה, כל זה זה לבוש. זה לא הוא. זה לא אני. אני והוא. בממד שאנחנו לא יכולים להכיר. כל מה שאנחנו נכיר זה הממדים של הלבושים שלו. הוא יתלבש כך, הוא יתלבש כך. הוא פה יתלבש בצורה הזאת, שם יתלבש בצורה הזאת. והיום כך, ומחר הפוך. כל זה בלבושים. אבל לא במקום שאני, במקום שאני אין שינוי. זה רק אני, כל הזמן רק אני. עוד פעם אני ועוד פעם אני. זה אני שהתגלה לאבותינו על הר סיני ואמר, אנוכי, השם אלוהיך. אני הכוח שנותן לך חיים, אני מחיה אותך. איפה? בתוך תוכך, מאיפה שאתה מסתכל משם. לא בעיניים הפיזיות. מאיפה שאתה מסתכל, בדיוק מאיפה שאתה מסתכל, משם. שתיהם אי אפשר למצוא. שתיהם הם לא על המפה. שום מפה. אין מפה. שם. משם כולנו רואים. שם אנחנו אותו אחד. כאשר אנחנו נקלף את מה שלבשנו, את כל העדשות ואת כל השכבות, שנמצאים בתוך הגוף שלנו ונותנים לנו לדמיין, כאשר אנחנו נקלף את כל זאת, אנחנו נגלה את אותו אני בתוך כולנו. ורק הוא. רק אני ורק הוא. אין עוד מלבדו.